תוכנית דף למד זין. אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה, בואי רובה. אחרי שכבר למדנו לעיל, שאישה שראתה דם מחמת קושי לידה בימי זיוותה, לא נהיית מזה זווה גדולה. וזה לא גורם לה להיות זווה, שואל רובה, אם היא כבר זווה, והיא באמצע לספור שבעה נקים. קושי, מהו שתסתור בזיווה? היא עכשיו רואה דם מחמת קושי, זה יסתור לה את כל הימים? האם נגיד, דבר המתמה, סותר? אדם הזה גורם לטומאה? והעינה ממתמה בימי נידהו? אם היא תראה דם כזה בימי נידה, היא תהיה טמאה שבעה ימים. רק בימי זיווה לא, או דילמה. דבר הגורם סותר, והי לאו גורמו. רק דבר שיכול לגרום טומאת זווה גדולה, הוא יכול לסתור. אומר לאביי, יש לי הוכחה. אונס בזיווה יוכיח. אישה שראתה דם באונס. שאינו גורם, אביי חייבים לומר לא סובר כמו רבונה, שאמר בדף למדי, שראייה ראשונה מתמה באונס. אלא הוא סובר, שראיות באונס לא מצטרפות, לא ראשונה ולא שנייה. ואף על פי כן סותר, נוכיח שגם דם קושי יסתור. אמר לי, הזנה לרובה, לי, באמת, העינה מגורמו. גם דם של זיווה באונס יכול לגרום. איפה הוא גורם? דתנן. ראה ראייה ראשונה בודקין אותו אם זה היה באונס או לא. שנייה בודקין אותו. שלישית אין בודקין אותו. והוא כבר חייב קורבן. זאת אומרת שראייה שלישית מחייבת קורבן וגורמת את הטומאה גם אם היא הייתה באונס. אז שואל אותו אביי, רגע, ולרבי אליעזר דאמר רב בשלישית בודקין אותו, אוכנה מכיוון דלא גרים תבוא ותגיד שלא סתר? אמר לי לרבי אליעזר אין אוכנה מה. כיוון שראיית אונס לא גורמת, היא גם לא תסתור בשבעה נקיים של הזב. תושמע. כתוב במשנה, רבי אליעזר אומר, אף בשלישית בודקין אותו, ברביעית אין בודקים אותו. לכאורה, מה אליו? למה לא בודקים ברביעית? לסתירה. הוא כבר נהיה תמה, הוא סופר שבעה נקיים, אז בראייה הרביעית אין מה לבדוק, תמיד זה סותר. רואים שלמרות שלפי רבי אליעזר, ראיית אונס לא גורמת טומאה, אף על פי כן היא סותרת. אז דוחה הגמרא ואומרת לא, לתימוי אלאי טיפה במסע. אין מה לבדוק את הראייה הרביעית, היא תהיה טמאה גם במסע. בין אם זה נעשה באונס, בין אם לא באונס. תושמע, ברייתא מפורשת. בשלישית רב לזר אומר בודקין אותו, ברביעית אין בודקים אותו, ומפרש רב לזר, למה אמרתי שלא בודקים? לקורבן אמרתי, ולא לסתירה, בשלישית בודקים אותו לקורבן. אבל לעניין סתירה בבדיקה הרביעית אין מה לבדוק. מפורש כתוב כאן, שלרפי רב לזר, למרות שראיית אונס בזהב לא מתמת, ולא גורמת טומאה, אף על פי כן היא סותרת. אז לכאורה הוא הדין דם קושי, למרות שלא גורמת הטומאה, היא סתורת השבעה נקיים. אומרת הגמרא, אלו לרב לזר תפשוט, לדבר שאינו גורם, סותר. אבל אומר רובה, ואני הסתפקתי לרבונן מאי, תושמע. דתני יבוא את רבי אבין, מה גרם לו זובו? שבעה. לפיכך, כשהוא רואה ראייה של זב, סותר שבעה. מה גרם לו קריו? רק טומאה של יום אחד. לפיכך סותר יום אחד. מה הכוונה שיבה?
אילם דמטמא שבעה ימים. אז הוא לא היה צריך להיות כתוב, מה גרם לו זובו. רבא בו היה צריך לומר, היי, מה זובו תמא שבעה. ככה היה מבו ילי לומר. אלא לב, הוא רוצה להגיד פה נקודה, דבר הגורם, זה מה שסותר, דבר שאינו גורם, אינו סותר, שמע מינו בדברי אבוהו דרבי אבין, שדבר שלא גורם, לא סותר. אומר אביי נקטינה, אין קושי סותר בזיבה. זה לא סותר את כל השנקים. ואם משכח התנא דאמר סותר, אנחנו נגיד לך, התנא הזה, אור הבלוזרי, שראינו שהוא סובר, שדבר שאינו גורם, סותר. תניא רבי מרינוס אומר, אין לידה סותרת בזיבה. הרמב"ן מפרש את כוונתו, של לידה בתוך שיבת נקיים, אפילו שזה לידה עם דם, זה לא סותר את השיבה נקיים של זיבה. בואי אלו, מהו שתעלה? אם האישה הזאת ילדה, ויש לה שבוע של ימי תומו, ובשבוע הזה היא לא רואה דם, האם זה יעלה לשיבו נקיים? אביי אמר אינה סותרת, אבל גם ואינה עולה. אחרי שיגמרו ימי התומה, היא תספור שיבו נקיים. רובי אמר אינה סותרת ועולה. אומר רובי מינו אמינו לא דתניה, ואחר תיתר, אנחנו דורשים אחר לכולם, שלא תהיה תומה מפסקת ביניהם. השבעה ימים צריכים להיות רצופים. היא אמרת בשלוי מעולה. היינו, זה לא מפסקת תומה, אלא היא אמרת אינה עולה. אז אף סיכלי לידה. אז אם כן זה סותר, אז אם על כורחנו, אם זה לא סותר, זה חייב לעלות. והבאי מפצל. והבאי אמר לך, הכוונה שלא תהיה תומת זיווה מפסקת ביניהם. אבל משהו אחר שעוצר, כמו הלידה, זה יכול להיות. אומר רוב אמינו אמין אלו, שהימים גם עולים לה, דתניה. ואם תארה מזובה וספרה לה, אז אנחנו דורשים, מזובה ולא מנהיגה. אפילו שהיא לא נתארה מאיזה צרעת שיש לה. מזובה ולא מלידתה. אז מה תורה מפורש? שצריכים שבעה נקיים, ולא אכפת לנו שהיא רואה דם מצד לידה. לא שהיא רואה דם, שהיא הייתה תמאה תומת לידה. והבעיה אמר לך, לא, תגרוס בברייתא רק דבר אחד, תני חדה, מזובה ולא מניגה, ולא תתני את ההמשך ולא מלידתה, זה טעות. ורוב יענה לך, היי מי, היא אמרת בשלמר שגם כתוב מזובה ולא מלידתה, אז היינו די צריך לחדש לידה, שהיא עולה למניין, תענה ניגה, את ולידה. אלא היא אמרת שכל מה שכתוב זה מזובה ולא מניגה, שלמרות שהיא מצורת והיא תמאה תומת צרת, זה לא מפריע לשיבו נקיים של זוב, זה לא צריכים פסוק באישה. אם יבחי איתר, אז זה מזובו נפקה, שאנחנו דורשים מזובו ולא מניגאו. והבאי אומר לך, צריכים שני פסוקים, אחד בגבר, אחד בזב, אחד בזבה, וצריך. ניקות אבל חמונה בזב, הייתי אומר, משום דה לא מטמא באונס. לכן, הוא יכול לספור שבעה נקיים, למרות שהוא מצורע. אבל זבה דה מטמא באונס, האם אלו? צריך. מי כתב החמונה בזבה, משום דה לא מטמא בראיות כבימים, אלא רק בשלושה ימים נפרדים. אבל זב דה מטמא בראיות כבימים, האם אלו? לא נקל עליו. צריך. עד עכשיו הסביר רוב הדבריו. אומר אביי אמינו אמין אלו, מה שאביי אמר, שזה לא סותר, אבל זה גם לא עולה מן המניין, דתניה. כתוב, כי מי נידת דבותה תתמה. דבותה תתמה לרבות את בועלה, גם הוא תמה. דבותה תתמה לרבות את הלילות. למרות שכתוב ימים, זה כולל לילה.
ואותה תטמע לרבות את היולדת בזוב, שצריכה שתשב שבעה נקיים. לכאורה, מה אליו נקיים מלידה? זאת אומרת, שהם לא עולים לחשבון השבעה ימים. דוחה הגמרא ואומרת שרוב יענה לא, מדם. אם היא רואה דם בפועל, זה לא עולה לה. אבל אם היא לא ראתה דם, אולי זה עולה לה. ואומר רבי מינו אמינו לו דתניא, כי מי לידתה, כך ימי לידתה. כך אנחנו דורשים מקש. אנחנו מסבירים ככה. מה ימי לידתה? אין ראויים לזיווה. אישה בימי הלידה לא יכולה להיות זווה. וגם אין ספירת שבעה עולם הם. לא שייך לספור שם שבעה נקיים. אף ימי לידתה שאין רואים לזיווה, אין ספירת שבעה עולם אין. כך דורש אביי. ורוב אומר, אומן הרב לזרי, דאמר, מסתר נע מסתרה. כיוון שהיא סותרת, אז ודאי שזה לא עולה לו שבעה נקיים. שואלת הגמרא, איך אתה בכלל לומד את ימי הלידה מימי הנידה? בכי דנין אפשר משאי אפשר? בימי הנידה יכולה להיות נידה. סליחה, בימי הלידה יכולה להיות נידה. היא גם יכולה להיות זווה. אבל בימי נידה היא לא יכולה להיות טכנית זווה. זה דבר שאי אפשר. אמר רבך דבוי ברמי, זה לא קשה. רב לזרי דאמר במסכת מלאכות, דנין אפשר משאי אפשר. ורב שישס אמר, אולי בדרך כלל אי אפשר, לדון אי אפשר, היינו בגזרו שובו, אין דנים אפשר משאי אפשר. אבל כאן זה הקש. על כוח החי, כשאנה כתוב. יקדה אמרו אמר רב אחדבוי ברמי, אמר רב שישס, רב לזרי דאמר דנים אפשר משאי אפשר. שהתירוץ הזה היה רב שישס בעצמו, ורב פופה הוא זה שאמר, על כוחכו היא קישה הנה כתוב. קשתה שלושה ימים. במשנה למדנו שאישה שקשתה שלושה ימים, ואחר כך ילדה, הרי זו יולדת, וזה לא נקרא זוב. אבל אם היא שפתה מן הצער, ולא היה לה צער לידה, יום אחד, אף על פי שהמשיכה וראתה דם, היא נקראת יולדת בזוב. כי אנחנו רואים שלמרות שלא היה לה צער לידה, היה לה דם. היא באה לו, מה הדין? היא משפטה גם מזה וגם מזה. מהו? רב חנינא אמר תמיה. למה? כי סוף סוף, הדם שהיא ראתה מקודם לא קשור ללידה. הראיה שהפסיקה יום אחד. רב חנינא אמר תאורה, הפוך. רב חנינא אומר, מזה שאין לה גם דם וגם צער, סימן, שבקודם כשהיה לה דם, זה היה רק מחמת הצער לידה. אז לכן ודאי שזה דם לידה. אומר רבי חנינא, משל למלך שיצא וחילותיו לפניו, בידוע שחילותיו של מלך הן, ורב חסדא אמר, הפוך, כל שכן דבאי נפיש חיילות תפי. היינו, אם זה היה מחמת הלידה, היה צריך להמשיך אדם, למה הוא נעצר? תנא, במשנה קראנו, רבי ישוע אומר לילה ויום כלילי שבת ויומו, והמשנה מוסיפה ואומרת, ששפטה מן הצער ולא מן אדם. מה נדייק? תאמה זה מן הצער ולא מן אדם. האם היא יצרה גם מזה וגם מזה תאורה? תיוב תדע רב חסדא. ראיה לרב חנינא. אמר לך רב חסדא, לא. לא מבויה מזהו, מזה שהיא ודאי תמאה. דפסקל הוא חילות לגמרי. סימן שזה לא היה מחמת הלידה. אבל אם היא פסקה רק מן הצער ולא מן אדם, אימה כי היחד מדם לא פסקה, מקושי נמי לא פסקה. למה היא לא מרגישה את הקושי? תומבה באלמה ודנקת לה. מרוב בלבול הדעת, היא כבר לא מרגישה את הכאבים, למרות שיש כאבים גדולים. קומה שמלון, שזה נחשב שהפסיק. תנא, קשתה שלושה ימים בתוך 11 יום של ימי הזיווה שלה.
ושבתה מעת לעת וילדה, הרי זו יולדת בזוב. איך הדומי? היא למה כדקטוני. למה לי שלוש? בתרי בקושי, וחד בשופי, כיוון שיש לנו פה שלושה ימים של דם, סגי לעשות אותה יולדת בזוב. אלא לב, על כורחנו, אחי כמה, קשתה שלושה, וראתה בהם דם, ושפתה ברביעי מזה ומזה, שלא ראה לא דם ולא צער, או שקשתה שניים ושפתה מעת לעת, הרי זו יולדת בזוב וטיופתא דרב חנינא. אמר לך רב חנינא, לא, לעולם כדקטני, שהיא קשתה יומיים, וביום השלישי שפתה רק מן הצער, ואוקו משמלון, דאף אגב זה מתחיל קישוי בתחילת היום השלישי, אבל אחר כך היא שפתה מעת לעת, תמאה, להפוקה מהדעה שרב חנינא האחיין של רבי ישוע בן חנינא, שהגמרא אמרה, חנניה בן אחי רבי ישוע אומר, שאם היא התחילה לראות בתחילת השלישי, זה כבר לא נקרא הפסק. זה המשנה באה להפוק מדעתו. אבל אם באמת היא תעצור, גם מן הדם, וגם מן הצער, במקרה כזה, היא תהיה באמת תאורה, נתלה את הדם שהיה מקודם, בלידה. עד כאן, דף למד זין.